חשוב לנו שישמעו את העם. אני הכנתי שלט שבו אני מתנגד לכיתוב שכל מיני עיתונאים אינטלקטואלים מטעם עצמם קבעו שהוא קיים פה בעם. אנחנו מאוחדים כולנו ברצון לחיות במדינה חופשית, דמוקרטית, שמנסה לקדם את ערך השוויון. אני חושבת שבנימין נתניהו צריך, כאילו הזמן שלו נגמר דעתי, אני חושבת שהבעיה היא הרבה יותר גדולה מסתם ביבי וסתם, כלומר הפולחן אישיות שלו שנוצר לאורך השנים, אלא זה בעיות שנוצרו עם הזמן הרב שהוא נשאר כאן ואנשים חייבים להתעורר. גם אם אני אישית לא נפגע, כי אני ממשיך לעבוד כרגיל, מבחינה כלכלית אין לי בעיה, אבל אתה לא יכול לדמיין איך הדברים יפגעו, והם יפגעו בדור הבא, וזה במקרה הזה שהבת שלי נמצאת כאן למשל, ואנחנו צאנו להפגין, כי אנחנו חושבים שהבן אדם הזה שנמצא ו... הוא מחזיק את המדינה כבת ערובה, אפילו תקציב מדינה הוא לא נותן ולא מאפשר לקיים. אנחנו זוכרים מה שהיה עם גולדה וגם עם בגין, שהפגנות סילקו אותם מהשלטון, גם כשהשלטון עצמו לא השתנה. זאת אומרת, אם מישהו חושב ששלטון מחליפים רק בבחירות, אז יכולנו לראות מההיסטוריה שלנו שהפגנות יכלו להוציא מהשלטון מנהיגים לא נכונים, ואם זה הגודה או אם זה הבגין זה לא ממש משנה. וגם כאן מה שצריך לקרוא זה שהאנרכיסט מבלפור יפנה את מקומו.